זה שנים שהמטבח תופס מקום מרכזי בבתינו, ומכאן גם המקום שהוא תופס אצל מתכננים ומעצבים. מוצג בפניכם מטבח עם חיפוי גרנית. הגרנית הוא חומר עם אופי ובעל מראה טבעי. בכדי שהמראה לא יפגום בשימושים הפרקטיים וניתן יהיה להשתמש בגרנית כמשטח עבודה, חלק ממנו עבר ליטוש מיוחד. המילה האחרונה בתחום עיצוב חדרי האמבט ובניית הגניות כחלק אינטגרלי מהחיפוי הכולל של החדר. ההגניות נטולות חריצים, אינן זקוקות למילוי רובה ובעלות ניקוז נסתר. ההגניות תואמות קו עיצובי נקי וזורם, לעומת הגניות סטנדרטיות השוברות את אחידות העיצוב בדומה לכיורים לבנים או כיורי נרוסטה. יתרון משמעותי נוסף בבניית הגניות וכיורים משיש טמון בעובדה שאין את המילה סטנדרטי. הכיורים והגניות ניתנים להתאמה לרצונו של הלקוח, לא רק בגוונים, אלא בכל הקשור לרוחב, עומק ושיפור.